מרגישה המון סיפוק במכון. אתה קודם כל עושה טובה לעצמך. זה פשוט מדהים, זה נותן המון כוח. אין מקום שלא תדרוך כף רגלו של המתנדב. אני הגעתי לתל השומר עוד בהיווסדו, כי אני הגעתי הנה כאיש צבא שגויסתי, והתחלתי את החיים פה כתלמידה בבית ספר על אחיות צבאי. הייתי סגן אלוף בצבא, ושלטתי בכל הנושא הזה של הסיעוד. בשלב שסיימתי פה בבית חולים את התפקיד, עברתי לקבל על עצמי את להיות יושבת ראש יעל. אם ניקח בחשבון שאנחנו מדברים בבית חולים ענק שמטפל בסדר גודל כמעט ב-2,000 מאושפזים ולמעלה ממיליון מבקרים במרפאות חוץ שלנו, ברור שלכולם היום שבלי עזרת המתנדבים לא היינו מסוגלים בעצם לתת את כל מגוון השירותים שאנחנו נותנים היום לחולים. 30 שנה הייתי צבא קבע, 15 שנה הייתי מנהל אמסטרטיבי בית ספר אורט בלוט. פתאום לשבת בבית זה לא עסק, כעת זה נותן לי שאני עוד שווה משהו. אני יוצא בבוקר, אני בא, אני זוכר שאתי מגיע לרנגן, היו שם כמה חולים שכבר משעה בבוקר מחכים להחזיר אותם. כשאתה מחזיר אותם, ואומרים לך תודה, ויש נשים שבעיקר מדעות מזרח, מברכות אותך. זה נותן לי המון הרגשה שאני עוד שווה משהו. המתנדבים נקלטים במחלקה כאיש צוות למעשה, ומרגישים גם בנתינה שלהם וגם בהערכה מצד המחלקה שהם מקבלים, זה בעצם השכר שלהם. מאות המתנדבים של יעל שנמצאים אצלנו בבית חולים הופכים את חוויית הטיפול לחוויה טובה יותר למטופלים. אם זה פינוק שלהם, מתן ספרים, אם זה מתן הסברים, אם זה אפילו שירותי מודיעין שניתנים על ידי המתנדבים, ועוד הרבה מאוד שירותים אחרים שיעל עושה היום לטובת מטופלינו, ובית החולים נראה אחרת בזכות אותם מתנדבים. חברה שלי הייתה מאושפזת פה, והייתה מאוד חולה, ובלילות ששכבתי על הרצפה, על המזרון, ושמרנו עליה, אני החלטתי לנדור סוג קטן של נדר, במידה והיא תצא מהאשפוז ההוא, אני אבוא לעזור במחלקה. באמת היא יצאה מאותה תקופה מהאשפוז, לצערי כמה שנים אחרי זה היא נפטרה, אבל מאז אני פה, ועוד שבוע לפני שהיא נפטרה, כשהמחלה תקפה אותה שוב, היא אמרה, את רואה, לפחות דבר אחד עשיתי טוב, בזכותי את בתל השומר. זה כמו אוויר. אני נכנסת למחלקה, ואני שוכחת מכל מה שאני יכולה לשכוח וצריכה לשכוח אולי. מכל מיני דברים שקורים בארץ, בעיתון שראיתי בבוקר לפני שהגעתי, מדברים אישיים שקורים בבית. פשוט מתנתקת. אבל איך את יכולה לעשות את זה? זה מחלקה אונקולוגית, מתים פה. נכון, גם מתים פה. אבל זה ממלא. העניין שאתה עוזר, שאתה נותן, שאתה לא צריך לעשות את זה, שאתה עושה את זה כי אתה רוצה לעשות את זה, כי זה פשוט מדהים, זה נותן המון כוח. אני בכלל לא חולה, כאילו, אני יכולה לקום עם כאב אוזן, כאב עין, כאב לא יודעת איפה. אני בריאה לגמרי כשאני נכנס לפה. אני עם הזמן ראיתי צורך לעזור לצוות. אנשים לא חושבים על זה. אנשים חושבים, בחרו בעבודה הזאת, רופא זה רופא, אחות היא אחות, מקבלים מזכורת, אבל זה לא נכון, כי עובדה שאין הרבה מאוד אנשים שהופכים להיות אחיות אונקולוגיות. וקשה. ואיפה שאפשר לעזור להם, אני עושה את זה בכיף, פשוט בכיף. מצבנו התקציבי הולך ומורה יותר, יש יותר ויותר תפקידים שאנחנו נסוגים מהם. כך שאין ספק, אוקיי, שאנחנו היינו מעוניינים שמתנדבים נוספים יצטרפו לשירותנו, לשירות יעל, לשירות העמותות הנוספות, ולנושא הזה יש חשיבות ציבורית גדולה מאוד.